אני צריכה להיכנס להתקלח ולחזור לעוד משמרת. איך אתה? בסדר. לא מאמינה שאני לא יכולה להגעת לך. הסיפור זה על זוג שחי בתקופת הקורונה והגבר מתחפף, והאמת שגם היא. הוא לקח את כל עניין הקורונה מאוד מאוד קשה, אפשר להגיד, ברצינות, והוא החליט שהיא נגועה. זה סוגר אותה באמבטיה. אני מנסה לשכנע אותו שיפתח לה את האמבטיה, כי כדאי שיפתח לה את האמבטיה, כי היא רוצה לצאת. לא, את חולה, אני מצטער, אני לא יכול לפתוח. אני שומר עלינו, מאיה. לא, אתה לא נורמלי. אתה נהנה מזה, אה? אני נשמע לך כמו מישהו שנהנה ממשהו עכשיו. אתה חולה נפש כמו אבא שלך, זה מה שאתה. מאיה, עוד מילה אחת על אבא שלי, אני לא יודע מה אני אעשה לך. סתם מתאפל. הבחור קצת חרדתי, שנקלע לתוך סיטואציה בעייתית, חרדתית מאוד, קורונה. ההתמודדות שלו במערכת יחסים. בוא נגיד שזה הרבה עליות וירידות. לא טוב. לא טוב, אבא. אתה יודע, יש אנשים שבתקופה הזאת חלק איבדו את השפיות, ואתה יודע, לא מאשימה אותם. זאת אומרת, זה לא שמה שהוא עושה זה מוצדק חס וחלילה, כן? זה מאוד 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 קיצוני. אני בהתחלה לקחתי את זה, כאילו אמרתי, אוקיי, מבינה, קורונה וזה, ומתחיל לשטוף ידיים 7,000 פעם ביום, ולחטא וכל העניין. ולאט לאט זה גדל עליך, לאט לאט אתה מתחיל להרגיש שאתה נשרט מזה. עזוב מגע, אבל כל סוג של חיבה כלשהי נעלמה מפני האדמה. תקופה שאתה דואג לילדים, אחרי זה אתה דואג למשפחה, אחרי זה אתה דואג להורים, אחרי זה אתה דואג, רגע, מה יהיה, איך יהיה? אם העולם אחרי הקורונה יחזור להיות בכלל העולם שהכרתי, כל יום קמנו עם דאגה חדשה, אבל שמרנו על אופטימיות, חייכנו, ואני מקווה שזה ישתלם.